נעלמת? רגע. כן. שלום, אני רוצה לדבר איתכם על הצמיגים האלה, שוולבה. הצמיגים האלה הם הצמיגים הטובים ביותר בעולם. די לפנצ'רים. אתם קונים כל מיני חומרים, בקום, זמקום, מכניסים חומר לזה, חרטה, ברטה, לא עובד. די. זה צמיג ללא פאנצ'רים. שימו לב! אין פאנצ'רים, לא נחתך. זה צמיג בעל חמש שכבות הגנה. חמש שכבות הגנה. לא נכנס מסמרים, זה לא חומר שמכניסים והחומר יוצא או מתבלה או מתייבש. החומר הוא בפנים הצמיג, שימו לב, בפנים הצמיג. שימו לב פה במרשם, תקרא להם את המרשם. אתם רואים את הכחול? את הירוק? זה הירוק. זאת אומרת, החומר הוא מעובה, הוא חלק אינטגרלי מהפנימית, מהצמיג. הוא באמצע, הנה, הוא פה נמצא, החומר. הוא בנוי בתוך הצמיג עצמו. הצמיגים האלה לא קיימים בארץ, גם לא יהיה לעולם ועד. כל צמיג כזה עולה 350. לא זול, נכון, אבל אין פאנצ'רים. אין פאנצ'רים, זה 5 סנטים רוחב, צמיג רחב, יפה, 5 שכבות. 5 שכבות יש לכם, הגנה, מאוד, צמיג מאוד איכותי. באמת, אני מכרתי את הבאתי לאנשים צמיגים כאלה, פשוט לא ידעו פנצ'רים. לא ידעו פנצ'רים. כל החומרים שאתם קונים בשוק, הם נחמדים והם טובים, אבל שוב, הם תמיד מאכזבים. שמתם לב שנהיה פנצ'ר ונכנס מסמר, ואתם נתקעים. נכון שזה מסנן וזה מונע, אבל זה צמיג שמונע במאות האחוזים את הפאנצ'רים האלה. זה לא חומר שאתם מכניסים בתוך הפנימית. זה לא חומר כימי שאתם מכניסים. זה לא חומר. זה צמיג שהחומר עצמו הוא חלק אינטגרלי מובנה בתוך הצמיג. אין פאנצ'רים. שימו לב. תראו את הצמיג. הצמיגים הטובים ביותר בעולם, אין כאלה בארץ. יש 10 יחידות כאלה בארץ. 10 יחידות בארץ. משקל צמיג כזה שווה לזהב. לא בר השגה. באמת מומלץ, אני אראה לכם פה בפרוספקט את ה... את ה... שימו לב. אתם רואים פה? בתוך ה... הם מסבירים לכם את הדגם שבתוך... הצמיג עצמו יש את החומר מובנה, באמת איכותי, שואל ב-5, שימו לב, רשום פה 5 שכבות הגנה, 5 שכבות הגנה, אין מילים, הצמיג הטוב ביותר ביקום, לא בארץ, ביקום. תודה, צמיגי שואל ב 050-649 6875, תתקשרו ותקבלו את הצמיג.